היום הזה חזרנו ואנחנו אומרים שלום ולילה טוב לקובי שמואל. קובי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. ראש תחום יום האחדות בישראל. תכף נדבר על היום הזה שנציין מחורתיים, אבל כדי לדבר על היום הזה, קובי, אנחנו צריכים לחזור לימים של יוני 2014, לפני מבצע צוק איתן, ימי חטיפת ורצח שלושת הנערים, ולחוויה המאוד מאוד מיוחדת שחווה החברה הישראלית בימים האלה. כן, בהחלט, 18 יום, החברה הישראלית מתגייסת, מחפשים את הנערים. אני זוכר, הייתי שם, הייתי בזמנו גם פעיל בעניינים של ביחד וכאלה, ועשינו הצהרות בתל אביב וכו', וכולם התפללו. ואז נודע מה שנודע, ואחד התחושות הכי חזקות של המשפחות היה שעלו אליהם לרגל, אפשר לומר לרגל, כל החברה הישראלית, מכל המגזרים, מכל המינים, וזה נתן להם תחושה מאוד מאוד חזקה, וממש איך שהם קמו מהשיבה, הם אמרו, חייבים לייסד יום או איזשהו משהו שיחזיר אותנו לתחושה של הביחד הזאת, ומתוך זה נולד יום האחדות. אז מהו בעצם יום האחדות שיצוין ביום רביעי הקרוב? יום האחדות הוא בעצם שני שיאים גדולים. אחד זה פרס ירושלים לאחדות ישראל, שמחולק בבית הנשיא. זה גופים, ארגונים, מיזמים שעושים ביום יום אחדות ומקבלים הוקרה למעשה שלהם בבית הנשיא. זה קורה בערב בשישי לשישי, ובמהלך היום ולפניו ואחריו קורים המון המון אירועים בישראל, בצבא, במשטרה, ברשויות מקומיות, תנועות נוער, שבעצם מפגישות שונים ביחד, חוויה משותפת, להתלקט זיו המשותף שלנו. אתה אומר מפגשים בין קבוצות שונות, ואתם אומרים אחדות ולא אחידות, נכון? כלומר, כן, יש כאן מהלך שמקבל את השוני של הקבוצות שמרכיבות את החברה הישראלית, את הפסיפס הנפלא הזה שלנו, אבל כל אחד עדיין שומר על הזהות שלו באיזשהו אופן. לגמרי, אחדות ולא אחידות, והמילה אחדות היא גדולה, אפשר לקרוא לזה סובלנות וערבות הדדית, זה בסדר. בסוף צריך לזכור, אנחנו ימין ושמאל, דתיים חילונים, ואנחנו באקטואליה רואים את זה כל הזמן. כן. כשהיינו במלחמות ויצא לי להיות, בסוף זה לא משנה מאיפה, אנחנו ימין ושמאל ביחד, ובסוף בעיניי האיום הכי גדול עלינו כחברה, ויש הרבה איומים מבחוץ, איראנים וכדומה. הלכידות שלנו הוא דבר מאוד מאוד מרכזי. זה, לפעמים אומרים את זה, נשמע סיסמה, אבל באמת הכוח הוא באחדות שלנו, ואנחנו מנסים בפעילויות לחבר מכל המגזרים, ואני חייב לומר שזה עובד. זה מאות אלפי אנשים שלוקחים חלק. זה לא תמיד, מה שנקרא, אנשים מסתכלים ואומרים, מה, אתם מתעסקים בזה, כל מיני תגובות שזה מהאום, מאיפה אתם, מהחלל? לא, אנחנו מכאן. אבל קובי, איך זה עובד? אתה יודע שיש לנו הרי סיבות יום-יום למתיחות בין קבוצות שונות. הנה, רק קודם לכן דיברנו על חרדים מול חילונים ועל נשים אל מול גברים. כלומר, כל הסדר יום שלנו, כל השיח שלנו מייצר לנו אימותים על בסיס קבוע. כן, נכון, אבל מהניסיון, רוב הדברים אנחנו מסכימים. אם תיקח אנשים שהם לצורך העניין ימין ושמאל, אתה תגלה שאת 80-90% מהדברים הם מסכימים, הם פחות מסכימים על הדרך, המכנה המשותף הוא מאוד מאוד רחב, ועליו אנחנו עובדים מאוד מאוד חזק ומעלים אותו, כדי שאנשים יראו שבעצם אנחנו יכולים לחיות פה ביחד לא רע בכלל, וזה מה שאנחנו עושים. תן לנו דוגמה אחת או שתיים, אני לא יודע, שלא נעשה עוול למישהו, אבל כן. בין הזוכים השנה, מי? יש לנו את כולולם, שאתם בטח מכירים, שהוא כן. מיזם מאוד מאוד גדול. יש את פרויקט תגלית, שזכה כפרס מפעל חיים, שמביא לפה אנשים, בני נוער מחול. ויש לנו לאורך השנים עוד, עוד זוכים. כן. שכולם על בסיס החברה והחיבור בין הקבוצות בהחלט, השונות. בהחלט, בהחלט. גם אנשים שהם, מה שנקרא, מומחים בתחומם ו... ונותנים המון אור, וגם מיזמים מאוד מאוד גדולים. יום האחדות מחורתיים. קובי, תבורכו על המפעל הזה. תודה רבה. ותודה רבה שבאת. בואו לקחת חלק, יום האחדות. לילה טוב, לילה טוב. תודה.